לראשונה בגל השני של הקורונה, כמה וכמה יישובים בישראל בדרך לסגר. על רקע העזרה של הממונה גמזו שבקרוב יהיו מאות מתים במגזר הערבי, כך נראו היום השווקים. אנחנו מנסים, אבל לא הולך. מצב קשה מאוד. אין עבודה, אנשים אין להם כסף. אבל בסוף, אם אני רוצה להחליט מה הבריאות שלי או העבודה, בטח אני מעדיף שנסגור. ובינתיים, כאילו אין נגיף שמשתולל שם בחוץ, תופעת החתונות ההמוניות במגזר נמשכת, כך זה נראה אתמול בשכונת סילואן שבמזרח ירושלים. תמונת המצב הנוכחית של הערים האדומות משתנה כל הזמן ועוד יכולה להשתנות עד לדיון בקבינט. בחלק מהרשויות יוטל סגר מלא ובחלק אחר יוטלו מגבלות חלקיות שיכללו סגירת עסקים, מוסדות חינוך, ומגבלות תנועה בשעות הלילה. האכיפה כמעט ולא מתבצעת כלל ברעת, אם זה בהתקלויות, אם זה בבתי העסק, ואם זה אפילו על אנשים מאומתים. אין מנוס מסגר על העיר, יכול להיות שזה הפתרון. אי אפשר להמשיך למצב הזה, אי אפשר. רני ידעי איבד לאחרונה את אביו מאיר. הוא היה רק בן 66, ומרגע שנדבק בנגיף, ההידרדרות הייתה מהירה. כשהם חיגו אליי ואמרו לי להגיע לאיכילוב דחוף, המצב של אבא שלך לא טוב, כבר ידעתי בדרך ש... ואנחנו הולכים להיפרד ממנו, וכאילו זה... לא האמנתי. פשוט כך. עבר שבוע וחצי, מאז שאבא שנפטר, אנחנו כמעט מגיעים לאלף איש. בחודש הגענו כמעט ל-500 איש. אני לא רואה איזה סוף. כשמספר החולים בישראל רק עולה ועולה, ולצידו גם מספר המתים, לרן יש מסר חשוב שאינו משתמע לשתי פנים, לכל מי שמזלזל בהנחיות. אני רואה אנשים הולכים ברחובות בלי מסכות. כאילו, אני אומר לעצמי, כאילו, עד שזה לא פוגע בך אישית, אתה לא יודע מה אתה עובר. תשימו מסכות. אין מה לעשות. זה המציאות שלנו. אתם לא רוצים להיות במקומי.